משחק יוצא אל הדרך. זו נוף הגליל עם הקפטן שלה ברקמן. כדור של אזולאי, אפשר לעלות כדור וזה יכול להיות מסוכן. הכדור עולה באוויר, חוץ לזכות נוף הגליל. סילבה לא מגיע, התקפה הראשונה של רמת גן, מנסה שם שוב קייטה. שרבו הנה התקפה עכשיו של רמת גן. רמת גן יכולה עכשיו לסכן את השער של נוף הגליל. הכדור עדיין בשליטה רמת גנית, עבודה טובה שם של רבינוביץ'. הנה ההזדמנות עכשיו, אבל יופי של עבודת רגליים של השוער לטווינוב. שוב נוף הגליל, הכדור לא מגיע ליד. רמת גן תנסה עכשיו לבצע איזשהו מהלך שאולי יכול להפתיע את ההגנה של נוף הגליל, אבל אין מספיק לבנים בחצי המגרש. יופי של עבודה, עבודה אינדיבידואלית יוצאת מן הכלל, והשאלה אם תבוא עכשיו הבעיטה קדימה יותר מדי מלטף את הכדור. סאלח ינסה להשתלט על הכדור, אבל עדיין
נוף הגליל. קרבות קשים כאן על הקו. נוף הגליל. של תנועה של רמת גן, כדור שמגיע להוד, אבל ברקמן והשוער קרן. קרן לרמת גן. 2, 4, 5 לבנים בתוך הרחבה. האם זה יניב משהו מעניין? הכדור אלה באוויר, אבל פרוט טס קדימה. מייס נמצאת סגידרור קייטה. דולב אזולאי, רבינוביץ', רבינוביץ',
אתם מצטרפים אליי כאשר השעון מורה על 12 דקות של כדורגל כאן. מזג אוויר יוצא מן הכלל, שתי הקבוצות פתחו לא רע את המשחק הזה, כאשר הצירופים במרכז השדה הניבו כמה וכמה מחצית או חצי הזדמנויות לכאן ולכאן, אבל נדמה לי שהמשחק עוד יתפתח בצורה יותר טובה, מכיוון ששתי הקבוצות שואפות כאן לנצח. נוף הגליל, כדי להמשיך את מסע התאוששות של קבוצתו של איווניר, לעומת זאת גוטמן ירצה שהקבוצה שלו לא תחליק עוד יותר במדרון החלקלק של טבלת הליגה הלאומית. ובינתיים עיני נוף הגליל במשחק בפתיחה יוצאת מן הכלל, כאשר הקבוצה די בטוחה בעצמה, יודעת מה היא צריכה להפיק מהמשחק הזה, כאשר ברקמן, הנה הוא הבלם מאוד מאוד מנוסה של הקבוצה הזו והקפטן של הקבוצה הזו. אבל בינתיים אנחנו, אם אתם רוצים, נרוץ עם ההרכבים. לטווינוב הוא השוער של נוף הגליל, חוסיין, ברקמן, אזולאי, סידיקי, שדו, מוסנקו, ריינשטיין, רבינוביץ' וקייטה, והשחקן האחרון הוא סמיר פרהוד, חוד החנית של מוטי איווניר. בן אנריקה גורדין אנברי, זה השם, זה לא ארבעה שחקנים, זה השוער של קבוצת הפועל רמת גן, הבן של צלמנו יוצא מן הכלל שאינו נמצא כאן, אבל מדובר בשוער מוכשר. מסיק ההוד, אגב, רז ואייל, אתם זוכרים את צמד האחים הוד ששיחקו בשנות ה-60 בקבוצת הפועל ירושלים? מאז אני לא חוויתי שם כזה, זה מזכיר לאותם צמד שחקנים אחים שכל כך כיכבו באותה קבוצה מצוינת של שנות סוף ה-60 ותחילת שנות ה-70. אז מסיק ההוד משחק כשחקן שדה, ביטון, אושר אבו הקפטן, רז נחמיאס, עומרי שמיר, פדידה, דה אוליביירה סילבה, ליונרדו מברזיל, סגי דרור, עדר, רטנר וקניוק. מנהל כאן את המשחק יואב מזרחי, השופט הצעיר. יש הרבה שחקנים, יש הרבה שופטים צעירים בתקופה האחרונה באיגוד השופטים, כמה מהם הם כישרונות וכמה מהם צריכים להשתפשף, אבל בואו רק נהיה עם הכדור החופשי הזה. הנה הוא משתחרר. איזה כדור מוסנקו, אבל הכדור לא מגיע לחסיין. סגי דרור בעין עקומה, ברקמן, יופי של התנהלות של נוף הגליל. הכדור של חסיין צלח לא מגיע ליד.
דולב אזולאי עם הוצאת החוץ, סמיר פרעוד, אבל יש לו שחקן מנוסה על הגב, אשר אבו. כדור החוץ, עדיין מסתובב בתוך הרחבה, זה יכול להיות מסוכן. מוסנקו משאיר את הכדור. כפר רמת גנית, סגי דרור, יופי של כדור, נחמיאס רץ קדימה, מוצא את המחברר הטוב ביותר על קר הדשא, סגי דרור. הנה ההזדמנות, אבל הוד לא מדייק. הוד, סגי דרור, קניוק, התרגיל עובד, התכסיס במיטבו, הכדור הרוחבי לא כל כך. אז אולי ברקמן, ניסיון התקפה נוסף של נוף הגליל.
רמת גן עם הוד, איזו רגל יש לו, והנה עכשיו סגי דרור מאבד את הכדור בהזדמנות טובה. איזה ניסיון של אושר אבו. נוף הגליל. עבודה טובה שם של אזולאי. רמת גן מאבדת, זו יכולה להתפתח כהתקפה מאוד מסוכנת לסוט נוף הגליל. ההזדמנות עם הביתה הזו, שעתה קדימה נחמיאס, אבל הדאבל פס לא עובד. נחמיאס מנסה בנגיחה, הכדור עדיין בשליטתם של הלבנים מרמת גן. האורדונים רצים קדימה, אולי תבוא הגבה איכותית אל תוך הרחבה, יותר מדי גבוהה הגבה, שוהה יותר מדי זמן באוויר. ברקמן התקפה מהירה של
שדו עם הכדור החופשי. הרבה שחקנים על סף ה-16. האם תבוא כאן הגבה איכותית שאולי תצמיח איזשהו אירוע מעניין? שדו, כדור נמוך שלא חולף על הקו הראשון, אבל נוף הגליל עדיין בשליטה. מוסנקו, איזו בריחה שם, אבל נוף הגליל. הנה הניסיון להביא את הכדור לנס אמיר פרעות, מנסה להשתלט על הכדור החוזר, איזו בעיטה יוצאת לכלל, האם זה 1-0? לא, ליטווינו בגדולתו. כדור טוב של אושר אבו סגי דרור, המחדר האולטימטיבי של רמת גן, מעלה את הכדור, אבל הפעם הוא לא צולח. חסן צלח, שליטה טובה בכדור. אבו אולי תבוא הגבה עכשיו טובה של שדו, שדו על הקו. מוסנקו אל תוך הרחבה. יופי של התקפה, זה יכול להיות מסוכן, שדו בתוך הרחבה, יש לו שמאלית טובה, אבל מעיפים אותו שם על הדשא, וכמובן ללא עבירה, אבל בינתיים זהו סגי דרור. ההתקפה של הוד, רץ קדימה הבחור הצעיר הזה, אבל מנטרלים אותו, וזו התקפת נגד של נוף הגליל. ההזדמנות עדיין של ריינשטיין, והנה עכשיו הבעיטה מחוץ הרחבה, והכדור מעל המשקוף.
באוויר. כאן שואפת קדימה, האם תבוא הקבעה איכותית, הכדור טוב אל תוך הרחבה, אולי חסיין סוחט את האווירה עוד הכדור החופשי הזה של האורדונים רמת גן עם הכדור החופשי הזה קניוק נמוך גן
שדו. صالح حسين يقول له علوت الكدور يقول ليوت مسكان וחמש דקות מאחורינו, אבל היו לנו כמה הפסקות במשחק הזה. אז אולי ריינשטיין, אקרמן, ריינשטיין,
כדור טוב. שלוש דקות תוספת זמן. אז אולי מעלה כדור טוב אל תוך הרחבה. איפה הרעיונות לפצח הגנות? ברקמן, דולב אזולאי. זה יכול להיות ה-1-0, זה יכול להיות ה-1-0. ברקמן מעצימה את ההתקפות נוף הגליל. אושר אבו לעברו של פדידה במרוץ נגד הזמן. נוף הגליל מרוצה לרשום שער לפני השתיקה המסיימת של המחצית הראשונה של יואב מזרחי. חסן סאלה שרבו, סגי דרור, קווין ריינשטיין, אלה הדהירה קדימה. גן הוד אולי התקפה האחרונה במחצית הראשונה. זהו אזולאי מוסר לפרטנר שלו באגף ימין חוסיין. אנחנו ממש נושקים עד הדקה 45 כאשר כולל תוספת זמן של 3 דקות ועדיין 0-0. אנחנו יתומי שערים ועיני השופט מזרחי שורק לסיום המחצית הראשונה. המחצית השנייה יוצאת אל הדרך. אושר אבו, הקפטן של רמת גן עם כדור ארוך ארוך. גם רטנר לא יגיע לכדור הזה, מי שמגיע זה סדיקי. חבד הרגל, רמת גן מנסה להשתחרר, כדור מגיע להוד.
האם רטנר יגיע לכדור הזה? רמת גן עדיין עם הכדור, אולי היא יכולה עכשיו, אולי דרך העלאת כדור לתוך הרחבה, אבל זה יכול להיות מסוכן, זה 1-0, הנה עכשיו אני... ועכשיו הביתה הזו של הוד. ההזדמנות עכשיו של נוף הגליל, איזה מאבק שם על הכדור, הוט טס קדימה, אבל הוא צריך לדעת גם לשחרר את הכדור. רבינוביץ', הנה נוף הגליל דרך רבינוביץ', אבל אפילו כדור קרן אין. כדור החוץ של סידיקי. שוב סידיקי. הכדור עולה באוויר. האם זה 1-0? עדיין הכדור מחוץ לרחבה. סאלח חסין. סידיקי, אושר אבו, הנה רטנר, יעבר את הכדור רטנר, נוף הגליל טסה קדימה. הכדור עכשיו עדיין בתחום הסכנה, נוף הגליל מסתכנת, זהו סידיקי עם כדור ארוך ארוך לעברו של סמיר פרוד, מנסה להשתחרר ולעוד קדימה, ויש לנו כדור קרן. עקשן הבחור הזה פרוד, לא מוותר אף פעם, והכדור הוא כדור קרן לזכות הקבוצה המקומית נוף הגליל. בואו נראה דרך אוהד רבינוביץ' שמה יצמיח הכדור הזה. האם נוף הגליל יכולה לייצר משהו מאין? הנה הניסיון עכשיו להעלות את הכדור לתוך הרחבה. שדו! אבל הכדור די קל לשוער. נוף הגליל, סידיקי, האם תבוא הקבעה? נוף הגליל מחזיקה בכדור,
אבל היא צריכה למצוא את הרשת ולא להחזיק יותר על המידה את הכדור, אלא שזו הדרך, זה האמצעי כדי להגיע ליד בתוך הרחבה. שם גם סמי פרהוד וגם קייטה. שלא יסתבך השוער. סמיר פרהוד נאבק שם מול שני שחקנים, וכמובן סיכויו לזכות בכדור נמוכים. מור פדידה כבר ספג חבטות לא מעטות. או, איזו חטיפה. האם יש לנו עכשיו? הוא מאפשרת עכשיו לסמור פרהוד לעוד קדימה. סמיר פרהוד מעלה את הכדור לתוך הרחבה, אבל שם ישנו שחקן מנוסה בשם אבו, אושר אבו. אפילו סגי דרור לא מסוגל היום ביכולתו הממוצעת למוטט את ההגנה של נוף הגליל. מור פדידה, שמיר, גידי קניוק עם כדור טוב, רטנר. האם תבוא הגבה שיכולה לפלח את ההגנה של נוף הגליל? ברקמן המנוסה. קייטה משאיר לסדיקי. סדיקי עלי מסיק ההוד. האם רמת גן יכולה להפתיע בהתקפה עכשיו מהירה? אבל יש שחקן פצוע. גדרור שוחט אותה, ועכשיו הוא ילך להתמקם שם בתוך חוד החנית של קבוצתו. את
בינתיים שמיר ואוליביירה ביטון ביטון יכול להסתבך ביטון ביטון יאבד את הכדור סידיקי פרידה אוליביירה יופי של עבודה שם של הוד, מסיקה עוד תוקף את המיגן שלו, מרקד על קר הדשא, הכדור עדיין בשליטתו, הכדור לתוך הרחבה. זה היה רטנר. גדרור יופי של ראיית משחק רטנר שישים דקות של כדורגל ולא תאמינו שני השוערים אפילו לא זינקו על הדשא פעם אחת הם לא לכלכו את הבגדים שלהם והם יכולים לא לשלוח אותם לכביסה ונדמה לי שהמשחק הזה לא מצמיח כמעט ולא מייצר אפילו קמצוץ של כדורגל ראוי לשמוע שתי הקבוצות מדשדשות על קר הדשא הכל מתנהל כמעט במרכז השדה אפילו חוד החנית של רמת גן סגי דרור לא נמצא במיטבו מצד שני גם סמיר פרהוד לא מקבל אספקת כדורים טובה ולכן המשחק הולך ודועך פעם אחר פעם במחצית השנייה בעיקר ואחד מהחילופים הכנסתו של ג'וליאן שלופי בשורות קבוצתו של מוטי איווניר יש לו שם של שחקן קולנוע שלופי בואו נראה אם גם על קר הדשא הוא יצא גם כן לשחזר את הגול שהוא כבש לפני מחזור או שניים הכדור עכשיו של סגי דרור לתוך הרחבה האם יש לנו עכשיו הזדמנות אבל הכדור נחטף על ידי קבוצת נוף הגליל שטסה קדימה דרך חסן סאלח המגן הימני שעושה עבודה טובה בקבוצתו של איווניר מנסה שם להסתובב מקבל את הסעד ממספר 70 שזהו קייטה אבל ישנה שם התרוצצות סרק כאשר הכדור עדיין במרכז השדה והשופט לא שורק לשום דבר והשחקנים כאילו נעמדים אין להם אפילו מס ואפילו מחויבות למשימה שלהם לנצח את המשחק הזה אולי אפשר להבין את רמת גן שרוצה לעצור את המפלה שהיא ספגה במשחק האחרון מול מלפחם 0-4 אבל קבוצתו של איווניר מה הבעיה? הדשא טוב היכולת מתחת לרף החולשה הנה שימו לב לבגדיו של השוער השוער אנריקה גורדין אינברי
ויש להם את החלוץ סמיר פרהוד אייל, שלא מקבל כאמור אספקה סבירה של כדורים. הוא כמובן מבזבז הרבה אנרגיה בריצות אחר שחקני היריבה, מכיוון שהקשרים שלו לא כל כך מספקים לו איתה. ועכשיו הכדור עם המספרת היוצאת מן הכלל הזו, שבסופו של דבר לא מוצאת את הרשת, אבל זו הייתה ההזדמנות הטובה ביותר של נוף הגליל. ומי מאחוריה אם לא סמיר פרהוד המוכשר, האיכותי, שיודע להיות תאב בצע בתוך הרחבה עם מספרת יוצאת מן הכלל. אבל הקצר הוא האולטימטיבי, אייל. בדרך כלל שחקנים ושוערים הם מחפשים את הפינה הרחוקה, ואם אתה מנצל את הפרצה ואת היכולת שלך לשגר כדורים לפינה הקצרה, אתה רק יכול להפתיע את השוער. והשוער גורדין באמת עשה זינוק הירואי על הקו, מציל את הכדור הזה שהיה האיכותי ביותר, הטוב ביותר. ואתם פשוט קיבלתם עכשיו בשידור ישיר את ההזדמנות האחת והיחידה, הבודדה והגלמודה במשחק הכדורגל שמתנהל כאן בנוף הגליל. אגב, אני מסתכל לעתים על המרפסות כאן מסביב ואלה את סטדיון, ואני לא רואה אפילו אורות בתוך המרפסות. אנשים זה לא מעניין אותם הכדורגל. אני כשהייתי קטן, ילד שנולד בחיפה, חלמתי לגור עם משפחתי בקריית אליעזר. הייתה שם מרפסת או שתיים שהשקיפו על הדשא של קריית אליעזר, ולא יכולתי אלא לחלום על העניין הזה. כאן אנשים לא מתעניינים, יש להם תשקיף יוצא מן הכלל לראות את המשחק הזה, אבל המשחק הזה הוא לא סקסי, הוא לא מעניין. 0-0, 65 דקות. ביתה נוף הגליל בעוד ניסיון. קייטה, סדיק יעזר השני, האם מוסינקו יעלה כדור לתוך הרחבה, מאבד את הכדור, חיש מהר, רמת גן טסה קדימה, מור פדידה. Come on!
להזדמנות עכשיו של צגי ידרו לכדור כמעט שמיר, אוליביירה, הוד, שמיר, הכדור עולה באוויר, האם זה 1-0? לא. ההגנה של נוף הגליל מתפקדת. סמיר פרהוד יקבל את הגיבוי עכשיו של סידיקי בצד שמאל, אבל פרהוד הולך למרכז, עדיין מסתובב שם וגורם לתסכול לסידיקי שציפה שפרהוד ימסור לו. אושר אבו בני רמת גן בסבלנות עם שמיר, מעלה את הכדור הכדור בתוך הרחבה, אבל רמת גן דווקא דרך אוליביירה הולכת קדימה, אוליביירה סילבה הברזיליאני. שמיר הוד Thank you.
הזדמנות של המרגן. האם הביתה הזו תפתיע את השוער? אבל גורדין ערני. כאן יכולה לה... יש לנו נבדל. נוף הגליל במרוץ נגד הזמן. ברקמן, סידיקי, ברקמן, כדור מעניין של ברקמן, הסן לא מגיע. טס קדימה, מאבד את הכדור לברקמן, עתיר הניסיון. קייטה, הנה ההזדמנות, נוף הגליל. נדמה לי שהשופט קצת הפריע לשחקן. Thank you.
נוף הגליל דרך בוזור גירה, הנה עכשיו ההזדמנות, אבל רמת גן יכולה אולי לזרוע כאן תדמה בנוף הגליל ולהפקיע שער. הנה עכשיו סגידור תוקף, הכדור מגיע לרטנר שמואף שם. או, איזה טעות, כמעט טעות קריטית של ליטווינוב שמחליק שם על קר הדשא. קייטה, עוד ניסיון של נוף הגליל. הנה עכשיו סגיד דרור יכול להפתיע. או, שמיר עושה עבודה יוצאת מן הכלל, הוא יכול להרבע כדור לתוך הרחבה, אבל הוא משתהם משום מה, יש לו הזדמנות, הכדור ממרוכז. גידי קניוק עם כדור הקרן לזכות רמת גן, יש לו שמאלית טובה, יש לו אפשרות למצוא אולי את אבו, אולי את אוליביירה. הנה הכדור עולה טוב וננגח, אבל השוער ליטווינוב. קניוק
כמובן. הנה היא הולכת קדימה, אולי היא מרגישה שיש לה הזדמנות כזה לנצח את המשחק הזה. שניים מתפתלים שם על קר הדשא בכאב רב. תבוא הגבה, יופי של השתחררות מוסנקו, אבל השוער גורדין הזדמנות. Yeah.
שומעים אותי? איזה יופי שאתם שומעים אותי. אנחנו בתוך תוספת הזמן, 5 דקות. השופט מזרחי מוסיף למשחק הזה, יואב מזרחי, אבל חרף העובדה שאני שוקל לתבוע נזיקין משתי הקבוצות על ייסורים וסיוטים, אנחנו כמובן לא רוצים להעליב את השחקנים שעושים מאמצים, אבל זה לא הכדורגל שאנחנו חושקים בו ובעצם רוצים אותו במהלך כל השבוע, כדי להגיע לשבת ולראות רשתות מזדעזעות וגם שחקנים שהם מסוגלים לעשות תרגילים יוצאים מן הכלל. אבל אנחנו עכשיו בדקה 93, כאשר השופט מזרחי מעניק את הכדור לנוף הגליל. סדיקי יעלה את הכדור הזה אל תוך הרחבה, זה יכול להיות דרמטי, דרמטי מעין כמותו. אם הכדור הזה יעלה טוב באוויר, זה יכול להניב, לייצר את שער הניצחון הכל כך מיוחל גם לקבוצה הזו וגם לקבוצה הזו. אבל מתת אלוהים בדקה האחרונה של תוספת הזמן לזכות נוף הגליל, כאשר הכדור עכשיו יעולה ברגל שמאל דרך הזר הזה שיכול להיות הגיבור בבישול הזה. הכדור עולה באוויר קצר, זה לא יניב ולא יצמיח ולא ייצר משהו מעניין, ועכשיו רמת גן אולי יוצאת להתקפה האחרונה במשחק הזה, אבל הכדור יוצא החוצה, ומה שראיתם עכשיו זה רק קמצוץ, מזעיר אמפין ליכולת הדלה של השחקנים על קר הדשא. 0-0, יתום, גלמוד, בודד, כאן בנוף הגליל. הוצאת החוץ. בוזורגי נכנס לפני הרבה דקות כדי לתמוך בסמיר פרוד, אבל שום דבר לא הושיע. ובינתיים זהו שמיר. ואוליביירה מחזיר את הכדור לשוער שלו, גורדין. אולי הגיבור של המשחק בהצלה ההירואית שהייתה לו במהלך המחצית השנייה. הרבה חילופים בדקות האחרונות, הנה אחד מהם זה חסון שמלטט שם. והנה אולי אפילו עכשיו תזרע הקבוצה הזו מרמת גן תדהמה כאן בנוף הגליל, כאשר אנחנו ממש עם הפעימות האחרונות של המשחק הזה. 0-0, רמת גן מנסה להעביר את השניות האלה. זה טייקו שכמובן עוצר את הסחף חלילה מבחינתם של האורדונים, אחרי שהם מפסידים 0-4 במשחק האחרון. הכדור של הוד, הכדור לתוך הרחבה, אבל שלופי שם, לא שלופי, סליחה, זהו מספר 19 של רמת גן שלא מצליח לייצר משהו מעניין, זהו סימן טוב. שריקת הסיום, 0-0,
וכל המוסיף גורע. להתראות.